אוקיי, אז מיצינו לגמרי את עניין חלקי הדיבר, ועכשיו אני רוצה לדבר על חלקים תחביריים. אוקיי, אז אנחנו מדברים על תחביר, וכבר נבין את כל העניין. רגע, אולי כתבתי גבוה מדי. תחביר. תחביר, מה המילה המסתתרת כאן, או השורש? חבר. הדרך שבה מילים מתחברות זו לזו. איזה משמעויות מילים מקבלות? כשהן מתחברות יחד. כשאני לבד, אני ליאת. נכון? כשעצמי אני פוגשת מישהו חדש, נעים מאוד, אני ליאת. אבל בתוך המשפחה שלי, אני כבר לא סתם ליאת. אני גם בת ובדודה ונכדה ואולי אימא. אז יש לי הרבה יותר תפקידים כשאני נמצאת בתוך משפחה. וכבר תבינו את האנלוגיה הזאת, את ההקשר הזה, לפי מה שאני אסביר עכשיו לגבי מילים. כשאנחנו, בעצם, אתם יודעים מה? בואו, אני אתן משפט ונתחיל מיד עם זה. אז אני אומרת, אתמול קנה הילד ארטיק ענק. כיף לו. אתמול קנה הילד ארטיק ענק. עכשיו, אני רוצה ראשית כל למצוא את הפועל שלי. מה הפועל? אתמול? לא, לא, לא. אין בו פגז. זוכרים את פגז? פעולה, גוף וזמן? אין את זה. קנה, קנייה זה פעולה? כן. גוף, מי קנה? יש לי מי שקנה? כן. מתי קנה? אתמול? יש לי פה פגז. זוכרים שהסברתי קודם על פגז שפעולה, גוף וזמן? מעידים על פועל. אז הנה מצאתי את הפועל שלי ואני סופר מאושרת. ואני יודעת שבתוך הקשר של משפט, הפועל הוא גם הנשוא. והנה ההסבר לדוגמה שנתתי קודם. שפועל כשהוא לבדו, לא בתוך משפט, הוא רק פועל. אבל בתוך המשפט הוא כבר מקבל משמעות חדשה, והוא הופך להיות הנשוא של המשפט. וזה הדבר הראשון שאני מחפשת כדי לנתח תחבירית את המשפט שלי. עכשיו אני שואלת שאלה מאוד מאוד פשוטה. מי קנה? אין כאן יותר מדי מסתורין. התשובה היא כמובן הילד. ולכן הילד יהיה הנושא. אז יש לי כבר נשוא ונושא. הנשוא הוא הפועל במשפט. הנושא הוא התשובה לשאלה מי עשה את הפעולה, מי פעל. ברגע זה כבר כיסיתי מבחינתי 50% מהמשפט בזה שאני יודעת נושא ונשוא. שאר הרכיבים יהיו אחד משני דברים. או משלימי שם, או משלימי פועל. אז אני חוזרת. בתוך המשפט כל מילה מקבלת תפקיד חדש. יכול להיות שמילה היא שם עצם, אבל עכשיו היא תהיה גם נושא. יכול להיות שמילה היא פועל, אבל עכשיו היא תהיה גם נשוא, כי היא מקבלת תפקיד חדש בתוך ההקשר של המשפט. עכשיו, אחרי שמצאתי את נושא והנשוא, אני שואלת את עצמי על כל מילה את השאלה הבאה. והשאלה הזאת, ידידיי, תלווה אותי עד הבגרות של כיתה י"א. לעולם לא אפסיק לשאול האם זה משלים שם או משלים פועל. תמיד. אז אני מסתכלת על המילה אתמול ובודקת. מה זה שם? מה זה משלים שם? הכוונה למשלים שם עצם, או למשלים שם תואר, או למשלים שם פרטי. מה שלא יהיה אחד מהנ"ל, יהיה משלים פועל. בואו נבדוק. הילד אתמול או קנה אתמול? מה אתם אומרים? זה ברור. כשאני שואלת את עצמי בצורה הזאת, אני יודעת שהוא קנה אתמול. אז זה יהיה משלים פועל. עוד סוד שאני רוצה לספר לכם על משלים השם. משלים שם יכול להשלים רק שם שנמצא לפניו. האם יש לי פה איזשהו שם? אין לי פה כלום, אין לי שום מילה. כלומר, ברור שהמילה הזאת היא משלימת פועל, כי אין לי בכלל שם לפניה. לעומת זאת, בואו נלך לענק. קנה ענק או ארטיק ענק? נכון שזה נשמע ממש דבילי מרוב שזה קל? בוודאי, ארטיק ענק. ובגלל שזה משלים את הארטיק, האם ארטיק הוא פועל? הארטיק שלי, שם עצם. אז זה משלים שם. נשארה לי רק המילה ארטיק, מילה נפלאה, יש לי הרבה כבוד לארטיקים. בואו נבדוק מה המשמעות שלה והתפקיד שלה בתוך המשפט הזה. הילד ארטיק או קנה ארטיק?
כילודה, קנה ארטיק, ברור. משלים פועל. אני קוראת לזה מ"פ ומ"ש בקיצור. אני משערת שאפשר להבין את הקיצור הזה, ואני חוזרת. משלים פועל ישלים באופן הגיוני את הפועל במשפט. משלים שם יתפקד כהמשך טבעי של אחד מהשמות. אוקיי? הוא תמיד ישלים שם שנמצא לפניו. הוא לא יכול להשלים את אתמול. משלים שם צמוד לסינר של אמא. חשוב לו להיות מאוד מאוד קרוב לשם העצם שהוא משלים. משלים פועל יכול להיות בכל מיני צדדים, הוא לא חייב להיות צמוד לפועל. אלה החוקים שלי.